האם לקורונה השפעות ארוכות טווח? מגפת הקורונה אומנם הסתיימה עד כדי כך ששכחנו שהייתה מגפה כזו. אולם אין זה אומר שעברנו את המגפה בשלום. למעשה קרוב לוודאי שהמגפה עדיין משפיעה עלינו בצורה כזו או אחרת, כי ללא ספק היא יצרה טראומה. עולם המחקר שניחן ביכולות ניתוח ארוכות טווח אינו שוקט על שמריו. מתוך אמונה של המגפה הזו יש השפעות ארוכות טווח. דוקטור ערן לק, חוקר בכיר במוסד שמואל נאמן, מוביל מחקר בימים אלו בנושא ההשפעות ארוכות הטווח של מגפת הקורונה. המחקר מתבצע במסגרת הדו-לאומית של משרד החדשנות המדע והטכנולוגיה בשיתוף פעולה ישראל-צרפת. השותפים למחקר הם המכון למדע המדינה בפריז. היי ערן, מה העניינים? אתה יכול לפרט יותר לגבי המחקר ולתת לנו קצת רקע? מהן המשמעויות של המחקר? מדוע חשוב כל כך לבדוק אותן? שלום דבי. כן, לפני כשנתיים וחצי, בשיא מגפת הקורונה, יצא משרד המדע בקול קורא, שהנושא שלו היה הערכת השפעות ארוכות הטווח של המגפה. הוא בעצם, הקול הקורא ביקש להתמקד בהשלכות ובמשמעויות ארוכות הטווח של המגפה בעתיד. ההנחה הרווחת אז הייתה בתקשורת, באקדמיה, שלמגפה היו השפעות משמעותיות וארוכות, גם על המקרו וגם על המיקרו. על המקרו מבחינת הכלכלה, על שוק העבודה, על הסדר החברתי, ובמיקרו על הפרט, על הבריאות הנפשית שלו, הבריאות הפיזית שלו, וגם על שינויים בהרגלים. כאשר כל הקורא הזה יצא, חשבתי שהוא מעניין, חשבתי שהוא חשוב, ובאופן אישי אני מאוד אוהב לגשת לקולות קוראים כאלה שיש בהם הרבה דרגות חופש לחוקר, והם יותר דומים למחקר אקדמי בסיסי. אז כמו שאמרת, המחקר הוא חלק מתוכניות השת"פ הדו-לאומי של משרד המדע, ובכל שנה בעצם המשרד מוציא קול קורא שמתמקד בדרך כלל בשני נושאים, עם אותן מדינות שיש להם, שהוא חתום איתם על הסכמי שיתוף פעולה מדעי. ובשנת 2021 המחקר היה עם צרפת, ובגלל זה המחקר עם צרפת. אני רק רוצה לציין שלמשרד נאמן היה שיתופי פעולה במסגרת אותה תוכנית, גם עם סלובניה, מחקר שעסק בהתנהגות מקוונת ברשת, בפערים דיגיטליים, עם פרופסור שזף רפאלי שהיה שותף, וגם עם בלרוס, מחקר שעסק בהערכת תוכניות ומכשירי מו"פ, תוכנית מגנט שלנו. מי הצוות ששותף לך למחקר? כן, אז הרכבתי צוות ששותפים לו דוקטור יעל אלבו, שחקרה הייתה איתי במחקר עם סלובניה, דוקטור ערן זיידש, שהוא איש מדעי המדינה ממכללת גליל מערבי, ואורלי נתן שלנו, והוא מתבצע, כמו שאמרתי, עם סיאנס פה, שזה גרנד איקול, מוסד אקדמי מסוג גרנד איקול בפריז, והשותף הוא דווקא פרופסור איטלקי שקוראים לו אטורי ריקי, והוא מוביל צוות שאין בו אף צרפתי אחד, אלא חוקרים מארצות הברית, מסרביה ומגרמניה. אוקיי, נשמע מעניין. מהן משמעויות המחקר? למה כל כך חשוב לבדוק את השפעת הקורונה בטווח הארוך? הרי די, עברנו את המחלה, ואנחנו מעדיפים לשכוח אותה בעצם. נכון, אז בעצם כולנו יודעים, אבל מה המגפה הזאת גרמה בטווח הקצר, בטווח המיידי. הייתה פגיעה כלכלית מאוד קשה, אנשים פוטרו, איבדו את העבודה, חלק נאלצו לשנות את המסלול הקריירה שלהם, הרבה מאוד אנשים נכנסו, אם את זוכרת, לדיכאון, הם חלו, עדיין יש לנו את ההשפעות של לונג קוביד, גם החוסן האישי נפגע, אבל השפעות הארוכות הטווח, 3 שנים אחרי הן קצת פחות ברורות, ואנחנו רוצים לדעת מי נפגע בצורה הכי קשה, האם יש איזה קבוצות שהצליחו להתמודד יותר טוב עם המגפה, קבוצות שהצליחו להסתגל יותר טוב, מה הסיבות להסתגלות היותר טובה הזאת, מבחינת עבודה, האם המגפה גרמה לשינויים ארוכי טווח בדפוסי העבודה, הרבה מאוד אנשים בזמן הקורונה בילו עם המשפחה שלהם, עם הילדים שלהם, ולחלקם פשוט זה גרם לשאלות, לחשב מסלול מחדש, לחשוב על האיזון בית העבודה שלהם, לחשוב על מסלול הקריירה שלהם וכו'. אז במה מתמקד המחקר? אז המחקר מתמקד בעצם בשתי תמות עיקריות שקשורות להשפעות ארוכות הטווח של המגפה. תחום אחד זה על ה-well-being, על הרווחה הנפשית של האוכלוסייה, והתחום השני היא בעצם תעסוקה ועמדות כלפי שוק העבודה, כשאנחנו מתמקדים בעיקר בדורות הצעירים יותר, דורות ה-Y וה-Z, אלה שהם בגילאי 18 ל-40. ומה המטרות שלו בעצם?
אז יש כמה מטרות העיקריות בעצם קודם כל לזהות, לחקור, לעמוד את ההשפעה של גורמים דמוגרפיים, חברתיים, כלכליים וגם מבניים, למשל כמו חוסן על רווחה נפשית של האוכלוסייה בשלבים הסופיים של המגפה וההתאוששות ממנה, ולבחון, כמו שאמרתי, את ההשפעה של המגפה על שינוי בתפיסות ובעמדות לגבי שוק העבודה. כיצד מובילים כזה מחקר מבחינה מתודולוגית? אז המחקר הזה הוא באמת קצת מורכב, כי הוא מערב סוגים שונים של נתונים. אז יש לנו גם נתוני דיווח עצמי, שהמקור שלהם הוא מסקר מייצג של אוכלוסייה ישראלית. יש לנו גם נתונים מנהליים מהלמ"ס, שהם יותר אגרגטיביים בטבע שלהם, וגם נתונים של עקבות דיגיטליים, שהמקור שלהם הוא בניתוח, למשל מידע שמגיע מאתרי אינטרנט. למשל, לקחנו את המידע, הנושא של חרדה נפשית בתקופות הסגר, הוא התקבל מניתוח של כניסות לאתר ער"ן, עזרה נפשית ראשונה, והצלבנו את המידע הזה עם אינפורמציה שקיבלנו בסקר, למשל רמת החרדה בסגרים. כמה נזכרים היו לכם? אז ככה, אז בסך הכל בסקר עצמו, הסקר הקיף כ-1200 נשאלים, שמהווים מדגם מייצג של אוכלוסייה ישראלית בגילאים 18 פלוס. אנחנו, מי שסיפק לנו את שירותי הפאנל, חברה ידועה שנקראת iPanel, שעושה את כל המדגמי סקרי הבחירות. אבל אנחנו בעצם אלה שתכננו את הדגימה, לפי חתכים סוציו-דמוגרפיים שקבענו. בדקנו את הסקר, את המדגם, מתקבל מדגם מאוד מאוד מייצג, עם רמת מהימנות ותוקף גבוהה מאוד, ואנחנו מאוד בטוחים בייצוגיות ובאיכות של התוצאות. מה הוא כלל הסקר? אז הסקר כלל בעצם משהו כמו 40 שאלות, ומתייחס למשתנים הבאים. קודם כל היו כמובן משתנים, כמו בכל מחקר, משתנים סוציו-דמוגרפיים, מגדר, גיל, השכלה, מוצא אתני, רמת דתיות, רמת הכנסה וכו'. היו גם מאפייני תעסוקה, כלומר, בדקנו את השינוי במצב התעסוקתי ובמסלול הקריירה, האם היה שינוי מרצון או שינוי לא מרצון, האם פוטרו אנשים, האם אנשים שינו את הקריירה שלהם מרצון. וגם התייחסנו לנושא של מאזן בית עבודה, כלומר, האם אדם מקדיש יותר זמן לבית על חשבון זמן העבודה, בהשוואה למצב לפני ואחרי הקורונה. קבוצת שאלות נוספות התייחסו לערכים ועמדות כלפי שוק העבודה, למשל איזה רמת חשיבות אני מייחס לגובה שכר, לגמישות בעבודה, לעבודה בסביבה שהיא רגועה, שהיא פחות לחצים, לקידום, יכולת שלי למנף את הכישורים שלי וכו'. גם היו שאלות על רמת החוסן האישית, היכולת שלי להסתגל לשינויים, להתמודד עם לחץ, להשיג את המטרות שאני שואף אליהן, לתפקד טוב תחת לחץ וכו'. וכמובן משתנה התלוי היה מאפייני רווחה נפשית, כלומר איזשהו מדד אגרגטיבי שאיגד את כל נושא של מצב הרוח, של רמת אנרגיה ואקטיביות, רוגע, רמת עניין בחיים וכו'. זה איזשהו מדד מתוקף שנקרא WHO5, שביצעו אותו בהמון סקרים. היה לנו גם שאלה על הנושא של רשתות ביטחון, אחריות וערבות הדדית, כלומר בתקופת הקורונה ממי קיבלתי עזרה, עם המשפחה, משכנים, מגמחים, מפסיכולוגים, וגם לזה פיתחנו שהוא מדד משולב לנושא הזה. ועוד מדד, הוא נקרא מדד של תיאוריות קור, זה בעצם היכולת שלי לשמר את המשאבים שלי, את המשאבים הכלכליים, הפיננסיים, החברתיים, הנפשיים. זה גם קצת דומה לנושא של רווחה, וזהו. ויש איזשהן ציפיות מהמחקר הזה, ממצאי ביניים או משהו שניתן לחשוף כבר בשלב הזה? יש איזושהי התייחסות למצב בישראל מבחינת המהפכה המשטרית? קודם כל אני אחלק את התשובה שלי לפי שתי התאמות העיקריות שלנו, א', ההשפעה של הקורונה על מיטביות והשפעה על שוק העבודה ומסלול הקריירה. אז בכלל של השפעות על מיטביות, אז אמרנו שבנינו איזשהו מדד משולב למיטביות, שמתבסס על ההיגדים של אותם מאפייני רווחה נפשית שאמרנו, שמצב רוח, רמת אנרגיה, רוגע, רמת עניין בחיים וכו'. וזה היה בסקאלה של 0 עד 100, שוב אמרתי, זה משהו מדד מקובל שתוקף בהרבה מאוד מחקרים. וכאשר בדקנו את המדד הזה בפילוח לפי החברה היהודית והערבית, ולפי רמת הדתיות של האוכלוסייה, אנחנו ראינו ממצאים מאוד מעניינים. אז קודם כל, רמת המיטביות בחברה היהודית היא גבוהה הרבה יותר מזו של החברה הערבית במובהק, בערך 20% יותר גבוהה.
ומה שמעניין שבחברה היהודית רמת המיטביות עולה עם רמת הדתיות, כלומר היא הגבוהה ביותר בעצם אצל החרדים, למרות שהמצב שלהם הכלכלי הרבה יותר גרוע, ובחברה הערבית אנחנו מקבלים מצב הפוך, שרמת המיטביות בעצם יורדת ככל שהאדם דתי יותר. מעניין. זאת אומרת, יש הבדלים בתפיסה הדתית של שתי הדתות. נכון, כלומר, אחת השערות שלנו הייתה שבעצם אוכלוסיות מרקע סוציו-כלכלי שהוא נמוך, אבל הן מתאפיינות בלכידות חברתית גבוהה, בתחושת קהילה חזקה, בתמיכה הדדית, כמו החרדים, הם בעצם בעלי סיכוי טוב יותר להתאושש מהמשבר, מאשר אוכלוסיות שבאות מרקע סוציו-אקונומי דומה, אבל שאין להם את אותה סוג של תמיכה. אז מה שעשינו, שאלנו את משיבי הסקר בעצם מי הם קיבלו סיוע ותמיכה במהלך המשבר. למשל, שוב, אמרנו את האופציה של שכנים, של חברים, של גמ"חים, של פסיכולוגים, של אנשי מקצוע. ומה שעשינו, התייחסנו רק למשקי בית עם הכנסה שהיא מתחת לחציון. ובדקנו את זה בקרב 3 קבוצות, בקרב חרדים, חילונים בעצם, יהודים חילונים וערבים. והממצאים יראו בעצם שהיקף הסיוע והתמיכה בקרב החרדים הוא גבוה משמעותית בהשוואה לשאר הקבוצות, כמעט כפול, בשולש אפילו. ולעומת זאת, הלכידות החברתית והיקף העזרה והתמיכה בקרב החברה הערבית היה מאוד מאוד נמוך. למשל, רק ממצא אחד, סבר את האוזן, שרק 4% מהחרדים ציינו שהם היו צריכים עזרה ולא קיבלו. לעומת 16% מהנזכרים בחברה הערבית שציינו שלא היה להם למי לפנות לקבלת עזרה. ואחרי זה תיקחנו את זה במודל סטטיסטי שערכנו, מצאנו בעצם שקבלת סיוע ועזרה וגם רמת חוסן גבוהה של האוכלוסייה, הם אלה, זה בעצם המשתנה החשוב שמתווך בין אותם משתנים סוציו-אקונומיים, כמו אתניות, גיל וכו', ולבין השגת רמת רווחה גבוהה, והיכולת שלי להסתגל לשינויים בתקופה של פוסט הקורונה. הנושא השני התמקד בעצם בהשפעות ארוכות הטווח של המגפה על שוק העבודה ועל מסלול הקריירה, והתמקדנו, כמו שאמרתי, בפערים הבין-דוריים, בעצם השונות בין דור ה-Y וה-Z, קבוצת הגיל הצעירה, לבין הדורות היותר מבוגרים. אז בדקנו תחילה את אותם פקטורים או משתנים שמשפיעים על שביעות רצון מעבודה ואת הסיבות לבחירת מקום עבודה. אנחנו התייחסנו, לקחנו תת קבוצה, רק אלה שהשתייכו לכוח עבודה לפני תקופת הקורונה, כי רצינו להשוות לפני ואחרי, ופילחנו את הנתונים לפי קבוצות גיל, לפי דור ה-Y וה-Z, אלה שבקבוצת הגילאים בין 18 לבין 40 בערך, ולפי הדורות המבוגרים יותר, כלומר דור X ואילך. ומצאנו שקיימת שונות מובהקת בין קבוצות הגיל הצעירות למבוגרות, במאפיינים כמו החשיבות שמייחסות לשכר גבוה, לגמישות בשעות העבודה, לקידום מהיר, ליכולת למנף את הכלים שקיבלתי במקום העבודה הנוכחי במקומות עבודה עתידיים, והיכולת ליצור איזון טוב יותר בין בית לעבודה. ואותם מאפיינים הם במובהק הרבה יותר חזקים בקרב בני הדורות הצעירים. הם מייחסים הרבה יותר חשיבות והרבה יותר גבוהה לזה. ואגב, הממצאים האלה הם בהתאמה מלאה לספרות המחקרית, שגם הם בעצם מראים שהדורות הצעירים מייחסים יותר חשיבות למאפיינים האלה. מה שעשינו בשלב השני זה בדקנו אילו שינויים בקריירה התבצעו ב3 שנים האחרונות, כלומר לפני הקורונה ועכשיו. כלומר היינו מעוניינים בעצם בדלתא התעסוקתי בין המצב בטרום תקופת הקורונה למצב היום. מה שמצאנו שכמעט 9% הנשאלים שהיו שייכים לכוח עבודה לפני המשבר, ציינו שהם פוטרו מעבודה ועדיין לא מצאו עבודה, כלומר נפגעו הכי קשה בעצם. אבל מה שמעניין, ש7.5% מהנשאלים אמרו שהם עשו שינוי מרצון, עשו שינוי מרצון בקריירה שלהם, ומייחסים את זה באופן ישיר לקורונה. כלומר, דיברנו על הנושא של הרפלקשן, של אנשים שחושבים מחדש, מחשבים רצון מסלול מחדש. ובשלב השלישי ניסחנו איזשהו מודל סטטיסטי, שהמטרה שלו הייתה בעצם לעמוד את הגורמים המסבירים שינוי קריירה מרצון או לא מרצון, שניתן לייחס אותם למשבר הקורונה, ולכן מצאנו שההשתייכות לדור ה-Y ודור ה-Z, כלומר הנושא של קבלת סיוע ועזרה בתקופת הקורונה, הרצון בגמישות בעבודה ואיזון בין הבית לעבודה, המשתנים האלה מתואמים באופן חיובי ומובהק עם שינוי קריירה מרצון.
ומצד שני, היכולת לשמר משאבים כלכליים, חברתיים ונפשיים, מתואמת באופן שלילי ומובהק עם שינוי הקריירה. כלומר, ככל שהמצב שלי הכלכלי, הנפשי יותר טוב, אני לא אשנה, אני לא אעשה שינוי מרצון בעבודה. ואיך זה משפיע על שינוי קריירה שלא מרצון? אז בדקנו גם את הנושא הזה, בדקנו בעצם את ההשפעה של שינוי קריירה שלא מרצון, כלומר, את אותה אוכלוסייה שנפגעה הכי קשה, שפוטרה מעבודה ולא מצאה עבודה. וגם כאן מצאנו שהיכולת בעצם לשמר משאבים כלכליים, חברתיים ונפשיים מתואמת באופן שלילי ומובהק עם השינוי קריירה, וזה גם הגיוני, אנשים שיותר חזקים, כלכלית הם לא יפטרו אותם מעבודה בעצם. מצד שני מצאנו שלמשל נושא של מגורים בפריפריה הדרומית, אלה שמגרים בפריפריה, אז הם נפגעו, כלומר הם אלה שפוטרו, כלומר באחוזים גבוהים יותר הם בעצם פוטרו ממקום העבודה שלהם. כיצד מחקר מהסוג הזה משרת בעצם את הציבור או את מקבלי ההחלטות? אז אני חושב שהמחקר יכול בעצם לצייד את מקבלי ההחלטות במידע שיוכל לסייע בגיבוש הנחיות לאוכלוסיות חלשות, למשל בתקופה של משבר. למשל, הדגשה של המחקר של החשיבות של יצירת תחושת קהילה חזקה, של רשת תמיכה חברתית כאמצעי להתמודד בצורה אפקטיבית עם מצבים משברים, זה נושא חשוב. וגם הנושא הזה של השיקולים של הדור הצעיר בהשתלבות במקום העבודה, כמו הדגש שהוא שם על גמישות, על עבודה מהבית, על איזון טוב יותר בין בית לעבודה, דבר שלא היה בדורות הקודמים, כן? זה גם איזשהו ממצא שהוא יכול להיות חשוב למקבלי ההחלטות ובתכנון שוק העבודה העתידי. ונשאל שאלה לפני האחרונה, האם הצלחתם להפריד במחקר הזה את ההשפעה של שני המשברים השונים, הקורונה והמהפכה המשטרית, ולדעת מה משפיע על מה? כי אנחנו נמצאים בעיצומה של מהפכה משטרית שבה די סמוך לאחרי הקורונה. כן, כן, בהחלט. אז כמו שציינת, הסקר הזה נערך אולי בתקופה הכי רגישה, בתקופה של סוף משבר אחד ותחילת משבר אחר, או אנחנו באמצע משבר שאנחנו לא יודעים בעצם את ההשפעות הסופיות שלו, משבר כנראה הרבה יותר חמור. ובסקר שערכנו, שאלנו בעצם השאלות שלנו התייחסו לנושא של מצב רוח, של well-being, ובעצם היינו צריכים להכניס את השאלות האלה שהתייחסו לנושא הזה של המהפכה המשפטית. אז שאלנו את השאלה בהשוואה למצב שלך מלפני 3 שנים, מה מצב הרוח שהיה לך? נתנו כמה אופציות. אופציה אחת הייתה שאין שינוי, והאופציות האחרות היו שהשינוי נובע באופן ישיר מהקורונה, נובע מהמהפכה המשטרית, או נובע מסיבות אחרות, אולי אישיות או מקצועיות. התוצאות שקיבלנו, קודם כל 59% מהנשאלים ציינו שאין שינוי, ו-26% ציינו שהמצב שלהם משתפר אפילו, ו-15% ציינו שהמצב שלהם הוא רע. עכשיו שבדקנו מה בעצם הסיבה לכך, אז 28% מתוך אותם 15% ציינו שהשינוי קשור להשפעות שנובעות מהקורונה, אבל שימי לב, כמעט 40% ציינו שהשינוי הוא בעקבות השינוי במערכת המשפט. כלומר, ההשפעה על ה-well-being, על המיטביות, היא הרבה יותר קשה, הרבה יותר חמורה. הנושא הזה של המהפכה המשטרית הרבה יותר משפיע כרגע, הנושא של ה-well-being מאשר הקורונה. יכול להיות אבל שזה נובע מכך שזה קורה עכשיו, בניגוד לקורונה שהייתה בעבר, ויכול להיות שאם היינו שואלים את אותה שאלה בתקופת הקורונה, אז הם היו הרבה יותר נסערים? ברור. אין ספק שיש זמן של דעיכה. של נושא של הקורונה, ואנחנו חיים במדינה שיש בה שינויים תמיד מאוד מאוד קיצוניים. אבל שוב, עדיין אנחנו רואים בעצם, במה שאנחנו רואים, שלמרות כל מה שאנחנו אומרים, 3 שנים אחרי הקורונה, כ4% מהאוכלוסייה עדיין מתמודדת עם השפעות השליליות של המגפה, אם זה על רווחה נפשית, או אם זה על בריאות פיזית, כלומר עדיין יש דעיכה, אבל דעיכה איטית, ועדיין יש איזשהו השפעות, ועדיין השפעות האלה מובהקות. מתי אתם מתעתדים לסיים את המחקר? כן, אז המחקר עתיד להסתיים בסוף השנה, ובתחילת אוקטובר
הכל יסתדר, אנחנו מתעדים לבקר בפריז ולהציג את ממצאי הביניים של הצוות בצרפת. תכניסו איזשהו שינוי בעקבות המהפכה המשטרית למחקר? אני חושב שאנחנו נכתוב איזשהו פייפר שהכותרת שלו תהיה בין שני משברים. אוקיי. וכן, בהחלט להתייחס לזה. תודה ערן, תודה רבה. תודה דבי. מעניין מאוד. תודה רבה.